שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אני רובי יונה ואתם איתנו בתוכנית האימות, וכרגיל יש לנו נושאים מאוד מאוד מעניינים עם אנשים מאוד מאוד מעניינים היום. הנושא הראשון שנעסוק בו, האם אנחנו צריכים בעצם לקבל את המימון של ההפגנות שקורות לנו בתקופה האחרונה, יש שיגידו שבמימון ברק, או שמה אנחנו צריכים לחשוב ולהבין שהדבר פיקציה, ואלה שמגיעים להפגנות זה אנשים שמוציאים את הכסף מכספם. הדבר השני שיהיה לנו היום, על האכיפה של המשטרה בהפגנות הללו. האם אנחנו רואים רפיון, או יש יגידו הכלה, באכיפת המשטרה בהפגנות האחרונות, או שמה הדבר הוא הפוך לגמרי? ולבסוף יהיה לנו אייטם לקינוח, הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל. בואו נתחיל עם המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך, רן, מה שלומך? בסדר גמור, שמח להתארח פה. אז קודם כל תודה שהגעת אלינו, רן קרמי בוזגלו, אני מניח שהרבה מהצופים מכירים את פועלך, אבל בואו ספר ככה בימים אלה מה אתה עושה. פעיל חברתי מאז ומתמיד, מתמקד בימים האלה בתמיכה בלתי מסויגת במנהיג הנבחר, בראש הממשלה, ניתן לו את השקט התעשייתי לעבוד, להוביל אותנו אל חוף מבטחים, ובעוד המפגינים האלימים נופחים, אנחנו שומעים על פיצוצים היסטוריים בטהרן ופיצוצים והפגזות אלומות בסוריה, והמטרה שלנו לתת לו את השקט התעשייתי הזה. ואתה מבחינת הנושא שלנו, האם באמת יש מימון להפגנות האלה וזה מימון פסול, אתה מגובש? ודאי שאני מגובש, אני גם יכול להוכיח כמו שאני אני לא רוצה אבל שתיכנס לכל הפרטים, כי אנחנו נשמור את הספייסיות לתוך האימות עצמו. אני אכיר ברשותך את המתמודד הנוסף שלנו להיום, מה שלומך אורן? תודה רבה. אורן תוקטלי, בוא ספר מעט על עצמך. אני בן 70, בן הארץ הזאת, הרבה מאוד דורות, סדר גודל של כמעט 200 שנה בארץ הזאת, עדות שונות. אני כל חיי עסקתי בשירות למען המדינה, בין בתפקידיי האזרחים, הקמת ערוץ 2, הקמת הוועדה למדרוג וניהולה, רדיו האזורי, ותפקידים אחרים, כולל בתחום הבריאות. כל חייך אתה היית בגוון כזה או אחר היית פעיל בעצם? כל חיי הייתי בשירות הציבור, בדרך כלל רוב חיי בחיי המקצועיים הייתי בלי זיהוי פוליטי, אלא כמשרת ציבור שפועל למען העניין. פעלתי תחת שרים מן הליכוד ומן העם. איזה שר או עם חבר כנסת אם אפשר לשאול? אני אתן דוגמה דווקא שר שאני מעריך ושאני מניח שרבים מכם לא זוכרים אותו, אליעזר שוסטק. היה פעם שר כזה, שר בריאות. אני הגעתי לשם בכלל בתפקידים מאגף התקציבים באוצר. והוא אבל הבין בתחום הבריאות והבין שצריך לעשות איזושהי רפורמה בתחום הבריאות. ואני עמדתי אצלו, תחתיו, בראש פרויקט של הקמת רשות אשפוז, שמטרתה הייתה ליצור מבנה נכון יותר, בריא יותר, של מערכת הבריאות. למרבה הצער, זה לא קרה. לאחר מכן, כאמור, בתחום התקשורת עשיתי כמה וכמה דברים. אז אני מבין שבאמת פועלך רע, ואני מניח גם שהדעה שלך מבוססת. האם בעצם אנחנו רואים כאן מימון של הפגנות, או שמה אנחנו רואים פעילים שיוצאים מכספם ולמחות פשוט? אני ברשותך אוסיף עוד משפט אחד לגבי הרקורד שלי. אני גם נלחמתי. נלחמתי הרבה מאוד מלחמות למרבה הצער, לא מתוך אהבת ישראל, אבל הייתי בחזית, במלחמת התשה, במלחמת יום כיפור, במלחמת לבנון, באינטיפדות, כי הבנתי והאמנתי ששם אני צריך להיות, ששם מדינת ישראל, ששם עם ישראל צריך אותי. כך אני מבין היום לגבי המחאה. לפי דעתי, המחאה... אני רוצה את המילים האלה שלא תגיד לי, אלא תגיד אותם לצופים בבית. אני מזכיר לכם, חברים, יש באפשרותכם להצביע, להשפיע דרך האפליקציה של ערוץ 20, דרך האתר, ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. לפי הפורמט שלנו, בשלב הראשוני אנחנו נותנים 90 שניות זמן מסך נקי לכל אחד מן הצדדים, על מנת לשכנע אתכם בדעתו. אז יש לך את המצלמה שלך, 90 שניות. האם אתה חושב שההפגנות ממומנות? ואם כן, האם זה פסול? בבקשה. אני חושב שלפנינו יש כאן מחאה עממית גדולה מאוד שמורכבת מהרבה מאוד אנשים, כל מיני גוונים, כל מיני צבעים, כל מיני רקעים סוציו-כלכליים, מכל רחבי הארץ. זה מאבק אותנטי של אנשים שאכפת להם כמוני. והמימון, אני אספר לך מאיפה אני ממומן. אני ממומן מחשבון הבנק שלי. ואני, כשאני החלטתי שאני רוצה לקנות מגפון, אז אני קניתי מגפון. יש לפעמים, אנחנו מתאגדים כמספר חברים בקבוצה, אני שייך למחאה של כיכר פריז, שמוכה מדי מוצאי שבת כבר מספר שנים, כשלוש שנים. ואנחנו ארגנו לעצמנו קופה קטנה, כל אחד מכניס את היד לכיס, לארנק, מוציא כסף,
שימו לב, מוציא כסף מארנק, משהו מאוד מיוחד בצד השני של המתרס. וכך אנחנו מממנים את פעילותנו. כשאנחנו למשל רוצים חולצות, אז אנחנו מדפיסים חולצות על חשבוננו. שום כסף ושום מימון, אתה יודע מה, אני אתן לך עוד דוגמה אחת לעניין הזה של מימון. אני מציע כאן, תכף נשמע את חברינו, אני מציע את מבחן מערכות ההגברה. אנחנו מסתובבים עם מגפונים פשוטים, תוצרת סינית, הכי זולים שאפשר למצוא בשוק, ולעומת זאת, המגנים על מתחם בלפור, שלא מבינים שהם טועים בגדול וההיסטוריה לא תסלח להם, מה שהם עושים, הם סוחרים, רוכשים, מכונית הגברה, עם מערכת הגברה אדירה שלא... תודה רבה רבה אורן, אנחנו פשוט הצופים גם רואים את זה בבית, יש לנו באזר עם זמן ממש קצוב. אני רוצה להגיד שהדברים שלך ברורים, אתה אומר שאתה כדוגמה לא מקבל מימון מאף אחד, אתה מגיע בעצמך למחאות, וככה גם כל שאר הפעילים שאתה מכיר, אני מבין, נכון? נכון מאוד. אני רוצה ברשותך לתת את ההזדמנות כרגע לרן, אותו תרגיל, 90 שניות זמן מסך שלך לשכנע את הצופים בבית, מה אתה חושב, האם ההפגנות האלה ממומנות, ואם כן, האם זה פסול? אורן הוא מה שנקרא מלח הארץ, אבל הוא גם עלי התאנה של אותה מחאה במרכאות כפולות ובכופלות, שכל כולה ניסיון הפיכה אלים. אתם חייבים להבין שהמעות שאורן תורם, ואני מאמין לו שהוא עושה את זה מדם ליבו, הם טיפה בים האחור המאיים לשטוף את המדינה. כל ההתארגנויות הקיקיוניות שמלבות ומרכיבות את אותה אינטיפאדה, יונקות את הממון שלהם מגוף שנקרא הקרן לישראל חדשה, ואל תטעו, זה פירוש התרגום המדויק של השם, The New Israel Foundation, הקרן לישראל חדשה. ואיך הם עובדים? יש כאן בעצם קומבינה שאני שמח לחשוף אותה. הקרן לישראל חדשה היא צינור להעברת כספים מגופים שעוינים את המדינה במוצר, דוגמת קרן פורד. האם ידעתם שבשנת 2003 קיבלה הקרן לישראל חדשה 40 מיליון דולר מקרן פורד, שהיא זו שמלבה את אש הטרור כאן, גם כמו את המחאה המזויפת ברוטשילד? עכשיו, אני אמרתי שאני בקי בהלכות מחאה. תאמינו לי שאני יודע כמה זה עולה לנו. כשאני רואה את מערך ההסעים, ואני מזכיר לכם שהיום בתקופת הקורונה אסור לעלות יותר מ-30 נוסעים על אוטובוס, אז הם מוציאים כפול. כשאני רואה את החולצות, את הדגלים, אפילו כיסויי הפנים, אני רואה את החמגשיות שמביאים להם, אז יש את עלי התאנה, וזו אותה מניפולציה של השמאל. ואני רוצה להישיר מבט ולהגיד לכם, זאת לא הפגנה, זאת הפיכה אלימה ושימוש ציני במצוקה האמיתית. תודה רבה רבה לך רן, הזמן שלך גם תם בדברי הפתיחה. אני רוצה בהמשך לדברים שלך לשאול אותך שאלה פשוטה. אומר לנו חברנו כאן אורן, אני בגוף ראשון אומר לך שלא קיבלתי מימון מאף אחד. מה יש לך להגיד על זה? אני אומר, אני באופן עקרוני מסרב לקבל תרומות. אני עובד במימון עצמי ועל חשבון בהתנדבות ועל חשבון פרנסתי. אז אמרתי, אורן הוא מלח הארץ, החסרת את מלחמת ששת הימים, מה קרה אז? אני הייתי אז בשמינית. אוקיי, אורן... ועסקתי בחפירות כאזרח, כתלמיד. מה חפרת? איזה ארכיאולוגיה? שוחות, לא, חפירות של שוחות. אני אזכיר לכם, מלחמת ששת הימים הייתה מלחמת הגנה, עם ישראל יצא להגנתו מפני התקפה של אויבינו לגמרי, ואנחנו אז חששנו שזה מגיע קץ המדינה הצעירה בת ה-19. ואני שמח, מיד תדבר, ואני שמח כי אתה אדם ישר. אתה גם אדם כן, כי אתה גם מאמין שאתה מממן את ההפיכה השלטונית הזאת עם המגפון שלך שרכשת בכספך. אבל שמעתם, אני מוזיקאי, מה הוא אמר? כי זאת הייתה מלחמת הגנה, כלומר הייתה מלחמת קונצנזוס. מה שקרה מאז, השמאל החתרני עושה שימוש ציני באורן, ואני אגיד לכם למה. אם אנחנו מדברים ואנחנו ניצבים מול המחאות, אין שם שלושה אנשים שמפגינים על אותו נושא. יש עצמאי, בדרך לכאן ראיתי מעל של מורי דרך, ראית אותם? מה קורה? המחוללי ההפיכה, בראשם לדעתי, לתפיסתי, הגנרליסים אהוד ברק, שמחכך ידיים עכשיו, כי האנרכיה היא חלק בלתי נפרד מהפיכה שלטונית. חשוב לי לציין בלשולך רק כפרט קטן, יש לכל מי שלא יודע את עמותת אחריות לאומית, שהקים לפני מספר שנים אהוד ברק, ועד לפני קרוב לחודשיים, המיתוג על החולצות בהפגנת הדגלים השחורים, היה עם מיתוג של אחריות לאומית. לאחר שזה נחשף, או שהחליפו את כל האנשים, או שהחליפו את כל החולצות, את זה אני משאיר לכם הצופים. אני מסיים, זה חשוב. מה בעצם המכניזם של אותה מחאה שאני קורא לה התקוממות אלימה? בעצם מאחוריה עומד אי רצון לקבל את הכרעת הבוחר כפי שבא לידי ביטוי בבחירות דמוקרטיות. ואני מזכיר לכם, ואתה תזכור אותו, את
בן אהרון, שאמר אחרי התבוסה ב-77, שאם זה רצון העם, נחליף את העם. רבותיי, לא מחליפים אותנו, אנחנו כאן כדי להישאר. האדמה הזאת, אתה דיברת שאתה השתתפת במערכות ישראל, אני גם הייתי בכמה מערכות. העצים האלה שאתה רואה, עצי הזית, אם תחתוך אותם, תמצא טבעות. אתה יודע שעל פי הטבעות אפשר לראות את גיל העץ. אם תחתוך כאן את היד שלי, תמצא 3,000 שנה של עמנו. ואני אומר לכם, נבלום את הניסיון לדרדר את ישראל לקאוס, לאנרכיה. ואני באמת אשמח לשמוע את דעתו של אורן בעניין. יש כאן דברים נוקבים, חריפים. אתה מדבר כמו שכמובן גם אתה מדם לבכם. מה תגובתך? תראו, אהוד ברק, ואני לא נציג שלו פה, הוא אזרח מודאג, גם הוא, כמוני, יותר ממני, הרבה יותר ממני, נלחם את מלחמות ישראל, אכפת לו, הוא גם נכנס לפוליטיקה, כשהוא האמין שהוא יכול לשנות. חלפו שנים, הוא הלך לביתו, ושוב, הנסיבות הם כאלה שכל אזרח... השאלה למה להסתתר? לא, כל אזרח שאכפת לו... למה להחליף את המיתוג של החולצות? למה להגיד שזה לא... א', אני אזכיר, יש פה טענות, אני לא מכיר את החולצות האלה, אני רק יודע שהדגלים השחורים זה תנועה חדשה, חדשה לחלוטין, היא לא הייתה. מי שנמצא הרבה מאוד שנים, זה המחאת פתח תקווה שרן מכיר. אז ברשותך, אני רוצה שתמשיך את הדברים לשכנע את חברנו רן, אותו דבר אתה, ואת הצופים בבית, כמובן, אתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע. אני משאיר אתכם כמה רגעים לבד, בבקשה. המחאה היא מחאה אותנטית, וצריך לברך על אהוד ברק, ועל רבים וטובים שכמוני, אני שמח שהצלחתי להעביר אליך והסכמת שאני מדבר מדם ליבי. ודאי, אין לי ספק בזה. ושאני מלך הארץ, ככה הגדרת. אני אומר לך שרובנו הם כאלה, לא כולם. עכשיו הצטרפו אלינו חדשים. אתה צודק שבאמת יש עכשיו כל מיני מחאות. כי המצב של המדינה תחת שליטתו של אדם שמה שמעניין אותו, תאמין לי, זה גם לא אותך. לא אתה מעניין אותו. ודאי שלא אני. מה שמעניין אותו זה ההישרדות האישית שלו ולאחיזה בעמדות הכוח. ולשם כך הוא מכוון את ענייניו. כל היתר אנחנו בשבילו פיונים. כל מי שרק אכפת לו ועיניו בראשו, מבין את הדברים האלה ונזעק ועושה הכל כדי לשנות את זה. עכשיו הצטרפו קבוצות חדשות, חלקם צעירים, הזכרת מורי דרך, מורי דרך שהפרנסתם נשללה מהם בשרירות לב. אתה יודע, כל עם ישראל עכשיו משלם את מחיר ההתנהלות, לא רק הכושלת, התנהלות כושלת מעין כמוה. ואני אומר לך את זה כמי שניהל כמה דברים במדינת ישראל. התנהלות כושלת שלא הייתה עוברת שום מבחן בשום מקום אחר. לא היו מקבלים אותו לנהל, אני לא יודע מה, איזשהו מפעל קטן באיזשהו מקום. את החווה של אפשטיין לא היו מקבלים אותו. לא יודע, אני לא מכיר את החווה של אפשטיין, והיא לא מעניינת אותי. אולי אותך זה מעניין, כי זה איזושהי כותרת. אוקיי, שים נקודה, אני גם רוצה לענות לך. אני מיד אסיים. אני רק אומר, חברים, הצטרפו קבוצות חדשות, כי סוף סוף יש פה תהליך של הבשלה, אנשים מבינים מה שקורה פה, איך שמתעתעים בהם, איך שגונבים לנו את הדמוקרטיה. דמוקרטיה נשמת אפינו. ואני אומר, זאת לא הפשלה, זה ריקבון. עכשיו, יש משפט שאתה ודאי מכיר שאומר, אפשר לעבוד על חלק מהציבור כל הזמן, אפשר לעבוד על כל הציבור חלק הזמן. הראיה, הנה הציבור מתחיל להתפקח. אבל אני מנסה גם לדבר. יקשה לעבוד על כל הציבור כל הזמן. כשאני מסתכל על הגדה מנגד, אני רואה דגלים אדומים, דגלים שחורים. דרך אגב, השמאל עדר דמיון, גם הדגלים השחורים, דרך אגב, הם גנבו את זה ממחאות קודמות בעולם השלישי. ואני רואה דגלי הטרור של ארגון הטרור אש"ף. שאני מסתכל אצלנו, אני רואה את הדגל הכחול לבן. עכשיו, מה שאמרתי, אושים שימוש ציני במצוקה אמיתית, אני גם יכול להוכיח. כשנתניהו השתעה עם נתינת מענקים, הרי ביקרו אותו בחריפות. כשנתניהו העניק מענקים, ביקרו אותו בעוד יותר חריפות. לא משנה מה נתניהו יעשה, הנשכו אותו. אני טוען שיש כאן מנגנון מיומן, משומן ובעיקר ממומן, ואנחנו רואים את זה גם בתקשורת המגויסת, רוב כלי התקשורת. אני רוצה לשאול באמת אם הוא השתכנע. יכול להיות שחברנו אורן השתכנע מידעך, כי זה דברים חריפים. רגע, אני רואה את זה במערכות החוק והמשפט ובאכיפה הבררנית. ואני רוצה להגיד לך משהו. אתה בן 70, אתה נראה מצוין. אני עוד שנתיים בקבוצת הסיכון, שנינו נהיה בבידוד אם תהיה פה, אם יהיה גל שני. אבל אני אומר לך משהו. אני חש בכל נימי, שאם נקרא לדגל, גם אני וגם אתה נתייצב. אני יודע את זה, כי באנו מאותו מקום. לכן אני אומר לך, אתה תתפקח כי אתה מספיק אדם ערכי, אבל גם מנוסה, כדי להבין שמערבבים אותך, מסובבים אותך. עכשיו, אני אתן לך רק אינדיקציה אחת שתבדוק, לא מול המצלמות, בלילה לפני שעוצמים את הפנסים. תבדוק שבזמן שיש כאן הפגנות אלימות שיצאו מכלל שליטה,
אנחנו רואים שנתניהו מצליח להניע את העניינים לרבות גם בגזרות סוריה ואיראן. עכשיו, מה אומר השמאל? אומר נתניהו... אני רק חברים, זמנים ממש קצר. מסיים. שנתניהו לא קשיר לנהל את המדינה כי הוא עסוק בענייניו במשפט. זאת ההפיכה השלטונית. אני אשאל את אורן קודם כל, האם הוא השתכנע? האם השתכנעת? ודאי, אני משכנע. אני לא שום מנגנון של אף אחד. אף אחד לא ייתן לי הוראות, לא מהימין ולא בשמאל ולא מלמעלה ולא מלמטה. זה המהות הדמוקרטיה. ריבון האדם, האדם הוא ריבון לעצמו והוא צריך לשקול את הדברים, לא לסמוך על אף אחד אחר ולא להיות מושפע מתעמולה כוזבת, שקרית שאנחנו חשופים לה. אפילו עכשיו, מה שמענו? הנושא שלנו כרגע זה מימון, והנה שמענו פתאום על אלימות. אני אומר לך, כמי שנמצא בהפגנות האלה, מי שאלים בהפגנות האלה בצורה מתוחכמת מאוד, מציג את עצמו כאילו שהוא מכיל את ההפגנות עד שעה מסוימת, ואחר כך עובר פתאום להתנהגות אחרת לחלוטין, זה משטרת ישראל, תחת הנהגתו של שר לביטחון פנים, שעמדותיו ברורות. אני חייב לציין שהדברים של שניכם מאוד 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 ברורים. לא נראה לי שאף אחד מכם ישתכנע מדעתו של השני, אבל בסופו של דבר, רק אתם מחליטים בבית. אתם בוחרים מי באמת הדעה שלו מנצחת, אתם מצביעים, אתם משפיעים את התוצאות, אתם רואים על גבי האמריקה. אני רוצה לתת לך את ההזדמנות להעביר מסר כלשהו, מילות סיכום לצופים בבית שאיתו הם יישארו. זו המצלמה שלך כמובן, בבקשה. אני קורא לכל חבריי שכבר קצת קשה להם בגלל הגיל, בגלל נסיבות החיים, לכל החברים של ילדיי הצעירים, בואו לבלפור. אתם כולכם רואים מה הולך כאן במדינת ישראל. עוד ועוד אנשים מתפכחים. אין ברירה. לפעמים העם צריך לקחת את גורלו בידיו וצריך לפעול כחוק, אני מזהיר, מבהיר, כחוק ובצורה מדויקת ונכונה, אבל אנחנו צריכים להשמיע את קולנו. אסור לנו לשבת. תודה רבה רבה לך, אורן. רבה. אני מעביר את זכות הדיבור אליך. אותו תרגיל, 30 שניות, מילות סיכום, מסר לצופים, בבקשה רן. השמאל כדרכו ממלא פיו בערכים נשגבים, דמוקרטיה, חופש הביטוי, ערכים שאין מאחוריהם מאום. אילו באמת השמאל היה דואג למדינה, היה נכנס תחת האלונקה. את אותו הון שדיברתי עליו היה מנתב, ראינו איך אומנים מתגייסים לעזרת אומנים, זה יפה. דבר נוסף, אילו באמת היה מגונן על הדמוקרטיה, היה מנסה את מזלו או לרכוש את האמון בקלפי. לכו ותתמודדו. תודה רבה לחרן. חברים, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם לאווירה הפסטורלית הזאת, למרות שהדיון היה פחות פסטורלי ויותר מלא באקשן. היה בסדר גמור. אחרי הפרסומות, נשוב מיד. שוב תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו נמצאים בעימות מאוד מעניין. אנחנו רואים את כל ההפגנות שמתרחשות לאחרונה. השאלה איפה המשטרה? יש שיגידו שהמשטרה פועלת כשורה, ויש שיגידו שהמשטרה לא עושה את עבודתה נאמנה. בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך, תום, מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. ברוך השם, איפה הגעת אלינו? מגוש עציון, בן 31, פעיל באם תרצו, במקומות נוספים. אם אני לא טועה, אתה חי על כל הפעילים באם תרצו, אם נגדיר את זה בצורה נכונה. כן, אפשר להגיד, גם בנושא הר הבית, בנושאים אחרים. אתה יכול מעט להרחיב על באמת פעילות שאתם עושים, אולי ניקח את הר הבית, אם כבר העלית את זה כדוגמה? כן. פעילות כלשהי שאתם יצא לכם לעשות? אנחנו מקדמים בעצם פעילות למען חופש יהודי, נקרא לזה בהר הבית. אנחנו יודעים שבהר הבית יש אפליה מאוד קשה נגד יהודים. פועלים כדי לעשות את המקום הזה ריבוני ונורמלי, שיהיה בו זכויות ליהודים, כמו לכל אחד אחר. אז רבים מצופנו יסכימו שזה אכן דבר מאוד מבורך. אני מיד אחזור אליך. נעבור אליך, אמיר, מה שלומך? תודה רבה, בסדר גמור, תודה רבה. ברוך השם, בוא ספר לצופים ולנו מעט על עצמך, מאיכן הגעת, במה מתעסק. עורך דין אמיר ברכה, סנגור פלילי, גדי מרמת גן. טוב, סנגור פלילי, אני חושב שדי סיכם וככה. יש איזה תיק מעניין ככה שאתה עסקת בו לאחרונה, כמובן בלי להזכיר שמות. התעסקתי עם הרבה תיקים, אני עובד עם ארגון חוננו. עובד עם עוד כמה ארגונים. בלייכר היה אצלנו גם, התארח אצלנו בתוכנית מחוננו. בסדר דש. נוגע בהרבה תיקי אלימות, גם אלימות של שוטרים, ולשם כך מתכנסנו בעצם. ואתה מגובש בדעתך בעצם אם המשטרה עושה את עבודתה כשורה, או שמה... אני סבור שהמשטרה... אז אני רוצה לתת לך את ההזדמנות הזו, לא אליי, אלא אל הצופים בבית. אנחנו מזכירים לכם בפורמט שלנו, בהתחלה יש לכל אחד מהמתמודדים 90 שניות להציג את עמדתו, כי בסופו של דבר אתם היחידים שמחליטים. אתם יכולים להצביע או באמצעות האפליקציה, או באמצעות אתר ערוץ 20, ואנחנו נתחיל עם אמיר, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. שלום לצופים בבית. כעורך דין פלילי,
נתקלתי והתעסקתי בהרבה הרבה תיקים שהייתה בהם אלימות משטרתית, אם זה בהפגנות בהמונה, אם זה בהפגנות של החרדים בירושלים. הייתה אלימות קשה של המשטרה נגד המפגינים. ודווקא בהפגנות האלה, אני נהנה לראות שהמשטרה שומרת על איפוק. אני נהנה לראות שהמשטרה מבינה את המצב שבו אנחנו נמצאים, שזה קורונה, שזה אי-ודאות. המשטרה שומרת על עצמה ולא פועלת ביד קשה נגד המפגינים. זה דבר ראוי מאוד, ואני מברך על כך. אני רוצה להזכיר לצופים בבית שבמדינה דמוקרטית, אלימות של המשטרה ויד קשה של המשטרה זה לא דבר ראוי. אני הייתי רוצה לצפות שהמשטרה תנהג ככה גם בהפגנות אחרות של מגזרים אחרים. אני רוצה ברשותך כמובן לתת את אותן מילות פתיחה גם לחברנו תום, ואנחנו כמובן אחרי זה ניכנס לתוך האימות. 90 שניות תום, את עמדתך בנושא, זו המצלמה שלך. אז כמו שאנחנו יודעים במדינת ישראל, כמו מדינות מערביות אחרות, יש הפגנות כל הזמן. גם אני אישית עסקתי וניהלתי ועשיתי המון הפגנות שהיו בהם מגבלות, ואם חרגתי מאותן מגבלות, למשל כמו שקורה היום להריש באחת בלילה, לעלות על סמלי מדינה ולבזות אותם, להתפרע, לשבור לשוטי רגל, אני הייתי מסיים בבית מעצר ולא הייתי מפגין כנראה בחיים שלי שוב, כי הייתי לומד את הלקח. בהפגנות האלה אנחנו רואים שאין דין ואין דיין, אין גבולות, ומכאן הדרך לאנרכיה מאוד קצרה, גם כמפגינים מקבלים את המסר, רואים שיכולים לעשות מה שהם רוצים. אגב, אם תדברו עם תושבי השכונה שגרים באזור בלפור, הם מספרו לכם מה זה אנרכיה, איך נראה בשתיים בלילה שיחס לך צעיר לגינה ומשתין לך לדלת. הם מספרו לכם איך זה לא לישון בלילה ושהתינוק בוכה ולא מצליח להירדם. המשטרה, עבודתה, לאכוף את הדברים האלה, להפגין זה חובה, אני הראשון שיגיד את זה, אבל לא ייתכן שמכאן נגיע לאנרכיה. אוקיי, הדברים מאוד מאוד ברורים. אני רוצה בהמשך זה לשאול אותך את השאלה הפשוטה. איך אנחנו יכולים באמת לשים את הגבול ולדעת מתי זו הפגנה לגיטימית ומתי אולי הגבול נחצה ואנחנו צריכים לעצור? אפשר לשים לב לזה די בקלות. קודם כל, מה שאנחנו רואים בימים האחרונים זה ניסיון לייבא לארץ את מה שקורה בארצות הברית, את ההפגנות מסוג של אנטיפה ודומיהם. הגבולות צריכים להיות מאוד ברורים. קודם כל, יש שעה שאחריה לא מפגינים, זה 11 בלילה. כולם צריכים לכבד את זה, כמובן ללא אלימות, וראינו אלימות בימים האחרונים, ללא ביזוי סמלי מדינה. כל דבר שחורג מהדברים האלה, חסימות כבישים, חסימות כבישים, שזה דבר בעיניי. אנחנו רואים בכיכר פריז, בקינג'ור, שבאמת רחוב מאוד מרכזי נסגר, נכון? כבישים שם סגורים במשך חודשיים, אנשים לא יודעים את זה, מי שצריך להגיע הביתה צריך להראות תעודת זהות בערך 4 פעמים כדי להגיע לבית שלו. זאת אנרכיה. אתה יכול אולי לשים את האצבע המאשימה, מי אתה חושב שאחראי בסופו של דבר להתנהלות של המשטרה? תראה, בסוף אנחנו לא יודעים, אני לא יודע מי נותן הוראה כזו או אחרת, אבל מבחינתי האחראי הוא מפקד מחוז ירושלים, שהוא יודע לטפל טוב מאוד בהפגנות אחרות בכוח, ואם צריך גם לא בכוח, זה יכול להיות גם לא בכוח, לא צריך להגיע כברת מחדל לכוח, אבל הסדר צריך להישמר, לא יכול להיות ש-200 אנשים לא חיים בגלל שמישהו רוצה להביע מחאה, שכל אחד יביע את המחאה שלו לפי החוקים המקובלים בדמוקרטיה, אחרת כל אחד עושה מה שבא לו. בסדר גמור, אתה אומר, הפגנה היא לגיטימית, עד שזה עובר את הגבולות של החוק, ושם אנחנו צריכים לשים קו אדום. אני רוצה ברשותך לשאול את השאלה הכי פשוטה. מה לא נכון במה שתום אומר? אנחנו באמת באמת צריכים להפגין, או לכל אחד לתת לו את הזכות למחות בעד או נגד כל מה שהוא רוצה. אבל אנחנו לא צריכים לעצור בקו האדום הזה שנקרא החוק? באופן טבעי, אני מאוד מאוד מסכים עם מה שאמר עמיתי תום. קודם כל, הפגנה זו זכות יסוד בסיסית בכל משטר דמוקרטי, בעיניי בכל משטר. יחד עם זאת, הפגנה היא אירוע לא נוח. ברור שאם יפגינו לך מתחת לבית, זה לא יהיה נוח לך. אם יפגינו לי מתחת לבית, זה מאוד יפגע בי. אני מסכים שההפגנה צריכה להישמר במסגרת החוק. אסור שינקטו כל מיני אירועים אלימים נגד שוטרים או לפגוע בשוטרים, חד משמעית ברור שאסור. אסור לפגוע יתר על המידה בתושבים שגרים בסביבה. אבל אגב, הדברים, כל מה שציינת זה דברים שקורים בפועל. זאת אומרת, השוטר אוחיון עבר כמעט לינץ' ונשברו לו הרגליים, ומזל שהיה באמת איש צדיק שהגן עליו. אנחנו רואים ביזיון של סמלי המולדת, זה המנורה מול הכנסת שאנחנו נמצאים כרגע כאן. אנחנו רואים דברים שהם, כולנו רואים אותם, שאלה מה דעתך? אני אגיב לזה, אלימות היא דבר פסול בכל מגזר, בכל מקום ובכל הפגנה. יחד עם זאת, אדם אלים, מפגין שנקט באלימות נגד שוטרים,
חד משמעית צריך לתת את הדין, אני מסכים עם זה. ביחס לשאלת ביזוי... השאלה אם הוא נותן את הדין, אם לדעתך המשטרה כן עושה את עבודתה הנאמנה. נעצרו 35 אנשים. כמובן אני רוצה להדגיש שאנחנו יודעים שרוב רובם של השוטרים והשוטרות עושים את מלאכתם נאמנה ומגינים עלינו במיוחד בתקופה הזו של הקורונה. אנחנו מדברים ספציפית על עניין ההפגנות. אני אשמח שאתה תנסה לשכנע את עמיתנו תום בדעתך, ואותו דבר הפוך, אני משאיר אתכם כמה רגעים לבד. אני רק אגיב למה שאמר תום ביחס לביזוי קודשי ישראל. גם לי הפריע לראות מפגינה שעולה על פסל של המנורה ומתארטלת. יחד עם זאת, זה לא כל כך מציק לי. אני אגיד לך למה. כי ביזוי קודשי ישראל בעיניי זה גם חילול שבת. בעיניי זה גם מכירה של אוכל לא כשר, חזיר וכדומה במסעדות פתוחות בתל אביב. זה ביזוי קודשי ישראל. זה שהיא עלתה על פסל שמגלם את המנורה של בית המקדש, אנחנו נמצאים עכשיו בתשעה באב, אירוע מאוד קשה. חורבן הבית נבע בגלל חוסר הידברות, בגלל שנאת אחים. עזוב את זה, באמת, זה יותר קל מזה. יש כאן, קודם כל, יש קו ישיר שמחבר ברגע שמאפשרים לאנרכיה כזאת להתרחש, ההידרדרות מגיעה. אני יודע שבקצב הזה, תוך כמה שבועות, אנחנו נראה ניידת משטרה שרופה. אני מפריד בין אנרכיה להפגנות. רגע, אני לא רוצה להגיע לשם. דבר שני, ברגע שסמל המדינה בכנסת מבוזה בצורה הזאת ושוטרים לא מתערבים, יש להם מספיק קהילות לעצור בן אדם שמתרטל בצורה כזאת, גם ביזוי סמלים, גם התרטלות בציבור. אני סבור... שום דבר מזה לא קרה, זאת אכיפה בררנית וזה מסוכן מאוד לכולן. יפה, אז אם נגעת בנקודות משפטיות גם אני אגע. אני סבור שבהפגנה כזאת יוצאות אמוציות, זה ברור וידוע. מה שהמפגינה הזאת עשתה זה חד משמעית לא ראוי, אבל אני לא חושב שהבעיה היא באה. אני חושב שהבעיה היא בחינוך. אם אדם מגיע ומבזה קודשי ישראל, כמו לעלות על פסל המנורה מול הכנסת, זה דבר בעיניי, זה פגם בחינוך. משרד החינוך צריך לשאול את עצמו איפה טעינו שאדם מגיע ועשה מעשה כזה. על זה אני מסכים איתך לגמרי. אבל, יחד עם זאת, המשטרה, ואני ממש נגד שיטור יתר, לא כל דבר הוא פלילי, לא כל דבר צריך לקחת ולעצור. אני הצגתי עצורים, אני ראיתי איך המשטרה מתנהגת במקרים של עצורים, אם זה פליליים, אם זה בעבירות סוקולד לאומניות, המשטרה נהגה באלימות מאוד קשה. אוקיי, מאוד אז קשה. בוא אני אגיד לך, בוא אני רק אגיד לך לדברים. צריך לעודד את המשטרה לא להתנהג באלימות. אני אגיב לך לדברים. קודם כל, מי שלא מבין מה קורה בהפגנות, יש פה גרעין אנרכיסטי מאוד אלים, שתופס תאוצה וכוח מזה שמאפשרים להם לעשות מה שהם רוצים. ניפוץ שמשות בעיר, ההפגנות בשתיים בלילה, שבירת רגל לשוטר, לא היו עצורים מהמקרה הזה. אני מפריד. זה דבר, רגע, זה דבר שלא היה פה. ואני מספיק שנים פה מלווה הפגנות ועושה הפגנות בעצמי, זה דבר שלא היה. אני נעצרתי על דברים הרבה יותר קטנים מזה, ובאלימות ומכות, וחטפתי מכות, וככה זה קרה. וכאחד שחטף מכות, אתה רוצה... והתנגדתי לזה, אבל יש הבדל. ברגע שמפגין נוקט באלימות, אנרכיה, מבזה סמלים, ומדרדר אותנו לארצות הברית, כאן צריך לעבור הגבול, והוא צריך לתת את הדין, זה לא קורה. אגב, כל העצורים שציינת מקודם השתחררו למחרת, בלי שום דבר. אני אענה לך. ביזוי סמלים בעיניי זה דבר שהוא בזוי, אבל לא פלילי. לא צריך כל דבר, לא צריך להפוך כל דבר לפלילי. לא צריך להרוס לאנשים שנמצאים במצב כלכלי קשה, באי ודאות, בתקופה של קורונה. יש חוק. החוק צריך להיות מאוד ברור לכולם. החוק היבש. אגב, אותם מפגינים רוצים שראש הממשלה יעמוד בפני החוק, נכון? אנחנו רוצים שיהיה היגיון בריא ושכל בריא. והמשטרה, אנחנו רוצים אותה שתנהג... אנחנו רוצים חוק. שתנהג... לא. אני רוצה חוק. אני רוצה חוק לכולם, אחיד. אז אני רוצה... אחיד לכולם. אני רוצה משהו שהוא מעל החוק. אני רוצה היגיון בריא של שוטר. האם לנהוג באלימות? האם לעצור את האדם הזה באלימות? כן או לא? ראינו את ההפגנות הקשות של החרדים, שננקטה שם אלימות מאוד קשה, מקטזים וכולי. הפגנות בהמונה, שסוס דורס מפגין. זה דבר שאתה רוצה לראות גם בהפגנות האלה? זה מראה בדיוק את ההבדל. זה דבר שאתה רוצה לראות גם בהפגנות האלה? זה מראה בדיוק את ההבדל. לא, אני רוצה לראות את החוק. אני רוצה לראות משטרה מכילה. אני רוצה לראות משטרה שיודעת שהציבור, באי ודאות, אז להכיל את זה. זה ההבדל בצביעות. בזמן שבהפגנות אחרות של חרדים וכולי יש אלימות מוגזמת הרבה פעמים, כאן יש אפס אכיפה של המשטרה. אני סבור שזה חינוך שהמשטרה עברה. שניהם לא טובים, משני הצדדים. חינוך שהמשטרה עברה. חד משמעית. אני סבור שזה חינוך. החינוך הזה עבד עליה רק שזה לא חרדי, מסתבר. תבדוק, תראה, אתמול עדיין... אני רוצה באמת להתעכב על העניין הזה, שכמו שאתה אומר, ראינו בהמונה מראות מאוד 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 קשים. אנחנו, אגב, 15 שנים לגירוש מגוש קטיף, התנתקות, כל אחד יגדיר את זה איך שיגדיר את זה, וראינו מראות לא קלים. האם יש סיבה שאת המראות הלא קלים האלה, את האכיפה, אפילו אכיפת יתר, אנחנו לא רואים כאן?
אז אני אומר כך, אני סבור שדווקא בגלל הסרטונים שיצאו מההפגנות בהמונה, מהסרטונים שיצאו בהתנתקות, מהסרטונים שמפורסמים בהפגנות החרדים, שרק היום ראיתי סרטון של יוסי ליטוב שהוא מפרסם הפגנה של חרדים מאתמול. הסרטונים האלה עושים בז, עושים בז חיובי, והמשטרה מתקנת את דרכיה. נכון, יש עוד הרבה מה לתקן, יש הרבה עוולות במשטרה, אני לא סבור שזה המקום. חשוב לציין שממש לפני מספר הימים, בשעה 11 עצרו את ההפגנה של קרוב ל-50 פעילים מחוץ לביתו של משה ליאון, כיוון שאחרי 11 אסור להרעיש, כשבאותו זמן עד כמעט שעה 1:30-2 בבוקר, חסמו את כל הצירים של קרן היסוד וקינג ג'ורג' וכמות של אנרכיסטים. עכשיו ההבדל הוא ממש מרחק של פחות מקילומטר, השאלה למה האכיפה היא רק לצד אחד. יפה, אני אתייחס למה שאמר עמיתי, אנרכיזם מול הפגנה. זכות ההפגנה, כמו שאמרנו, היא זכות יסודית. יחד עם זאת, גורמים שבאים לערער את יסודות השיטה שלנו, המדינה הדמוקרטית שלנו, חייבים לעצר, חייבים לנקוט בהם בכל חומר הדין. אני סבור שהאנרכיסטים האלה זה מיעוט, את המיעוט הזה צריך לסמן ולתפוס ולהעמיד לדין. כיוון ש... קודם כל אני שמח שאנחנו מסכימים, כיוון שזמננו ממש קצר, אני באמת רוצה לשאול אותך, איך אנחנו מעכשיו והלאה יכולים לפעול כמדינה, כמשטרה, על מנת שדברים כאלה לא יחזרו? מעולה, אני שנייה ענה לך, אז אני רק רוצה להתייחס, כי העלית את הנקודה הכי חשובה פה, למה להם ככה ולהם ככה. אני ממש לא מסכים שהסרטונים מההפגנות של החרדים או מהמונה שינו משהו, זה לא שינה משהו, זה יקרה שוב אותו דבר, כי זאת אוכלוסייה שונה. מי שמפגין כאן בבלפור... ברגע ששוטרים נתנו את הדין על הדברים האלה, שוטרים נתנו את הדין על זה. לא הפרעתי לך שנייה. מי שמפגין כאן בבלפור, זה האליטה מצד שמאל, ולאליטה מצד שמאל יש כלפי החוקים אחרים, יש להם את הגב, יש להם את המימון. אני רוצה שתמשיך את הדברים האלה בדיוק, רק שתעשה את זה אל הצופים היקרים שלנו, שעדיין יכולים להצביע, להשפיע, אתם רואים את התוצאות על גבי המרקע. יש לך 30 שניות מילות סיכום מסר שאתה רוצה להעביר לצופים, בבקשה. מצוין. אז אני פה הפעם גם כמייצג של קבוצה של אזרחים שגרים בבלפור, לא משנה כרגע מה דעתם, הם סובלים כבר חודשיים, הם לא ישנים בלילה, הם רואים אנרכיה ברחובות. עכשיו, זה לא רק שזה מפריע להם, זה יוצר איום, כי ברגע שחצי מירושלים משותקת, ברגע שרואים שוטרים שחוטפים מכות ולא יכולים להגיב, זה מסוכן לכולנו וזה צריך להיפסק, ומפקד המחוז והמשטרה והשר אוחנה צריכים לתת על זה את הדין לפני שהם מאוחר מדי. אוקיי, הדברים ברורים, תודה רבה לך תום. אני רוצה לעבור למילות סיכום שלך אמיר, אותו תרגיל, 30 שניות מול המצלמה אל הצופים בבית, בבקשה. חברי אמר הרבה הרבה דברים משכנעים. יחד עם זאת, אני שוב אומר, אף אחד מאיתנו לא רוצה משטרה אלימה, לא רוצה לראות פה שוטרים שמכים מפגינים, לא רוצים לראות שוב את תמונות המונה, ויחד עם העובדה שזה קרה בהמונה וזה קורה אצל בהפגנות של החרדים, אני לא רוצה לראות את זה קורה בעוד הפגנות של עוד מגזרים. אני רוצה שהאלימות הזאת תיפסק. ההכלה של המשטרה בתקופה כזאת של קורונה, בתקופה של אי-ודאות, היא מבורכת. הייתי רוצה שתהיה עוד הכלה כזאת. ביחד עם זאת, תודה רבה רבה, זמנך תם. אני רוצה להודות לשניכם, אתם מתמודדים שלפי מה שאני רואה, שניכם אוהבים את ארץ היהודים, את ארץ הקודש, ואנחנו צריכים בסופו של דבר להסכים שיש דברים שנסכים עליהם ויש דברים שפחות. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש לנו עוד אייטם אחרון להיום, הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל. יישארו עמנו, אנחנו נשוב אחרי הפרסומות. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים בגן הורדים ליד הכנסת באייטם אחרון של תוכנית האימות. האייטם הזה הוא מיוחד במינו, יש לנו כאן את הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל, מתן וילנאי מול גרשון הכהן, שני אלופים במיל, אנשים שעד היום פועלים למען עם ישראל, כל אחד עם ראיית עולמו שלו. אז בואו נכיר את המתמודדים שאתם כמובן כבר מכירים. גרשון, מה שלומך? תודה. בוא ספר לנו בימים אלה מה פועלך ומה אתה מתעסק, כי ההיסטוריה כבר מוכרת כמובן לכולם. מנסים למצוא סדקים להרחיב את ריבונות עם ישראל בארץ ישראל. זאת אומרת, בעד ההתיישבות בכיוון הזה. כן. אוקיי, אני אעבור אליך מתן, אלן. גם אותך כמובן אין צורך להציג, בן אדם מאותר גם מבחינה צבאית, גם מבחינה אזרחית, גם פעילויות שאתה עושה ועשית בעבר. השאלה מה הנושא שהיום בוער בך? עשיתי לעצמי חשבון, לפני כמה חודשים סיימתי 55 שנה לטובתה של מדינת ישראל. הרוב כחייל,
אחרי זה כפוליטיקאי, ולבסוף 5 שנים שגריר בסין. 55 שנה, רוב הצופים עוד לא הגיעו לגיל הזה, לשמחתי. כמוני אגב. כן, אני מניח שכולם פה מסביב. את הפנימיה הצבאית אתה לא מחשיב? הפנימיה, לא, היא חלק מהבית ספר, חלק מהבית ספר. לא, אני לא מחשיב את הפנימיה. הפנימיה זה עוד 2 שנים. אני כרגע עומד בראש גוף של מפקדים לביטחון, למען ביטחון מדינת ישראל, שחושב שלמען ביטחון המדינה צריך להיפרד מהפלסטינים, דבר ראשון, לשמור על עצמנו כמדינה יהודית, ציונית, דמוקרטית, בזה אני חלוק על גרשון, ואני עוסק מלבד זה בנושאים של רשות הטבע והגנים, ואני עומד בראש גוף שנקרא לשכת המסחר ישראל אסיה, גם שם אני נמצא. 3 המקומות האלה, אני מניח שזה הגיע במקום אחד, במקום אחד משלמים לי דמי החנייה. לא משלמים בעצם, אלא אני חונה חינם, הם גם משלמים, כי בעל החניון הוא קצין בצנחנים. אז נשים את זה בצד. אני עושה את הכל באמת מתוך אמונה בביטחונה ובכוחה של מדינת ישראל. אז אני רוצה לשאול אותך, אם לגבי הנושא שלנו, האם הממשלה מתפקדת נכון בכל הנוגע לנושא הקורונה? האם אתה מגובש בדעתך? תראה, אני הייתי שר שהיה מופקד על העניין הזה. הייתי סגן שר שבנה, העורף גם, כמובן, שבנה את המערכת בתוך משרד הביטחון של רשות חירום לאומית שמועדת להתמודד בדיוק עם מצב של עכשיו. אז אני רוצה לתת לך את ההזדמנות בעצם להעביר את המסר שלך, את העמדה שלך לצופים בבית. בסופו של דבר אתם, אני מזכיר לכם, אתם מצביעים באפליקציה, באתר, בוחרים את הדעה שאתם יותר מתחברים אליה. אני רוצה לתת לפי חוקי הפורמט 90 שניות להציג את העמדה שלך הראשונית לגבי הנושא שלנו, האם הממשלה מתנהלת בצורה תקינה בכל נושא הקורונה או שמה לא. בבקשה. הממשלה לא קבעה כיצד מתמודדים עם הקורונה עד הרגע הזה. אין מטה שעוסק בקורונה. גוף שנקרא קבינט קורונה, שיש בו 10 אנשים, זה בטח לא גוף לקבלת החלטות, זה להשמע דעות, זה להדלפת הדלפות, זה אחרי זה לעשות כותרות בעיתונים, זה לא גוף מקצועי שעוסק בעניין. היום שהמציאו תפקיד נוסף במשרד הבריאות, זאת לא הבעיה. משרד הבריאות יש לו משימות ברורות שיעמוד בהם, שינתק את שרשרת ההדבקה, שיעשה את הדברים שהוא צריך לטפל בהם. יהיה צריך להיות גוף לאומי, רשות חירום לאומית, שתעסוק בעניין. אין היום רמטכ"ל שלוחם בקורונה. אין רמטכ"ל כזה, אין גוף כזה. ואני מצר על כך, מכיוון שבנינו גוף כזה, הפקנו לקחים מאירועים קשים של מלחמת לבנון השנייה, שהעורף האזרחי ספג בקשות, במקרה ההוא זה טילים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, זה פגיעה בעורף. ראשי הרשויות לא נמצאים מעורבים בעניין, גילינו מהר מאוד שראשי הרשויות הם כלי מרכזי להתמודדות בנושאים בעורף המדינה. הם לא באים לידי ביטוי. אוקיי, אז הדברים האלה באמת מאוד מאוד ברורים. אני רוצה לשמוע את עמדתו של חברך. חברך לא מהימים האחרונים, אנחנו מדברים 10 שנים אחורה, אתם לחמתם יחד. 90 שניות גרשון הכהן היקר, להגיד את עמדתך, אם אתה חושב שמבחינת הניהול של משבר הקורונה, הממשלה מתנהלת באופן תקין, או שמה יש משהו שאנחנו כן יכולים לעשות? בבקשה. מה שאמר חברי מתן, נכון, צריך לנהל את זה, ואני מצפה מראש הממשלה לאמירה שלא בטוח שעל פי הרקע שממנו הוא בא, הוא יכול לומר אותה, והאמירה שלו צריכה להיות כזאת. אנחנו נמצאים באירוע רחב בהרבה וכאוטי ביסודו, זה ממש לא תאונה של רכבת שנפלה מהמסילה. רכבת נופלת ממסילה זה תקלה, יכולים להיות הרבה נפגעים, אבל האירוע הוא הנדסי, ויש לו כיוון נורא ברור לטיפול. ולכן כתובת ברורה ושיטה ברורה. כאן מדובר במשהו שהוא לא רק עניין רפואי, הוא מצוקה כלכלית בכל העולם, וגם אם אנחנו נהיה כולנו בסדר, המצוקה הכלכלית תלויה במהלכים הגלובליים, לא יבואו תיירים, אז ממשיך את המצוקה הכלכלית וכך הלאה, וכאן צריכה להיות אמירה לראש הממשלה שאומרת, חברים, אנחנו אנשים מודרניים, אנחנו משתדלים להאמין שלכל בעיה יש פתרון, רק צריך למצוא את המומחה המתאים ואת השיטה הנכונה. כאן נמצאים במשהו שהוא הרבה יותר גדול מרק שיטת ניהול נכונה ובן אדם חרוץ שיבוא בזמן לעבודה. צריך את זה, כמו שאמר מתן. אבל יש פה משהו עקרוני, וכשיש דבר כזה, מורידים אחריות למטה, הביזור. זה לא רק אחריות ראשי מועצות,
זה הבנה של כל בן אב, כל... אני מבין את הדברים שלך, נכון? אתה אומר לנו שאנחנו בעצם רק חלק מגלגל שיניים ענקי של כל העולם שחווה את המשבר הזה, וכמה שאנחנו לא נעשה, אנחנו עדיין חלק מאותו... אבל יש לזה משמעויות מעשיות. כשאנשים מבינים שהם באירוע, שאפריים לאור, שחקר את הדברים האלה, גם באסון כמו צ'רנוביל, גם ברעידות אדמה ענקיות, קורא לו אסון פתע רב נפגעים, זה אומר שבבסיס העניין קורה משהו חסר תקדים, שאם אתה בא עם שיטות שהכנת מראש, זה מה שיכול להפיל אותך, כי קורה פה משהו אחר מכל מה שלמדת קודם. השאלה מה אתה מציע כפתרון? הפתרון הוא שזה יבוא מלמטה, תהיה פה התאבות, זה יבוא מקצד כל האנשים. כמובן יש לממשלה אחריות, היא לא יכולה להיפטר מאחריות בגלל שזה כזה גדול. אבל אי אפשר שאנשים... מה שאני מבין דבריך, לתקשורת יש חלק מאוד חשוב כאן, כי בסופו של דבר אנשים מבצעים את מה שהם מבצעים על פי מה שהם רואים בכל גופי התקשורת. אבל פה תהיה התרחשות שגם הממד הכלכלי, מתחיל באחריות משפחתית, אם יש מישהו שנפל במשפחה צריכה להיות תמיכה, לא רק לצפות שהממשלה מיד תביא לו עזרה, צריכה להיות התגייסות מהסוג שתופר חליפה לאירוע, לאירוע שהוא חדש ולא היה כדוגמתו, ואנשים השתנו במקומות העבודה, כבר עכשיו 200% שינוי בדרישה של צעירים ישראלים לעבוד בבניין, כי מבינים שזה עכשיו המקום לעבוד. אז אני רוצה באמת בהמשך לדברים האלה לשאול אותך מתן שאלה פשוטה. אנחנו נמצאים עכשיו בגל השני, כמו שהם אומרים. הגל הראשון, אם אנחנו מסתכלים על תוצאות, 99.97% ממכונות ההנשמה, ברוך השם, נשארו פנויות אצלנו במדינה. השאלה, אם אנחנו הולכים לקראת גל שהוא חריף הרבה יותר, ואיך הדרך להתמודד איתו לדעתך? אני לא יודע אם הולכים לגל או לא, אני לא עוסק בנבואה. אתה יודע למי ניתנה הנבואה מאז חורבן בית, אבל אני כן יודע שאפשר להתרגן יותר טוב, וזה באמת מתחיל מלמטה. אבל זה לא אירוע של משרד הבריאות, שלא נתאה בזה. זה אירוע לאומי, שמשרד הבריאות עוסק בצד המקצועי שלו, שיטפל בדברים שלו, לא ראיתי שהוא עושה את זה בהסתנות יתרה. אבל צריך להיות גוף לאומי, רמטכ"ל, שעוסק בעניין הזה. אתה היית ממליץ אולי באמת עם ההלך רוח שהולך בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, להעביר את הפיקוד לצהל? לא, זה לא עניין של הצבא. לא עניין של הצבא. מה, גם בזה אני מסכים. יש החלטת ממשלה. שני אנשי צבא, בכירים... לא, זה לא עניין של... מבחינה לוגיסטית, זה לא נכון להעביר את זה? תראה, היו על זה דיונים ארוכים, בזמנו. וגרשון צודק שכל מקרה הוא מקרה אחר, אבל העניין של חירום הוא חירום. ויש החלטת ממשלה מאפריל 2007 או 2008, 1577. שמגדירה בניגוד לכל הוועדות שלמדו את זה, שמעבירים אחריות על מה שנקרא בטאות העורף, אני קורא לזה חזית אזרחית, מעבירה את האחריות למערכת הביטחון, לא לצהל, למערכת הביטחון. כמו המלל, ו- למשל? לא, המלל זה משרד ראש הממשלה. המלל לא צריך לעסוק בזה, בכלל זה, הוא גם לא מיועד לזה. כי היום הוא גוף מאוד מרכזי. הוא לא בנוי לזה בכלל, הוא בנה את עצמו לצורך העניין כי ביקשו ממנו. הוא לא צריך לעסוק בזה, המוסד לא צריך לרכוש, יש מערכות שעודות לרכוש בעשר טוב מהמוסד. צריך להעביר את זה למי שהכין את עצמו לעניין הזה, שיעשה התאמה, שהקימו את רחל, את רשות חירום לאומית, הוגדר התמודדות עם הגפות. זו הייתה מטרתה עד כמה שאני יודע שיהיו כן, כן, וחבל שזה לא בא לידי. לכן כל מה שאני אומר, להעביר את זה חזרה למערכת הביטחון, שמתאמת את כלל הגורמים, והיא מציגה לראש הממשלה שהוא הגורם האלה. אז אני באמת רוצה לשמוע את עמדתו של גרשון בנושא הזה, ולהשאיר אתכם, אתם הייתם אצלנו כבר בתוכנית הקודמת, כמה דקות לבד, להתגושש, אני מיד אחזור אליכם. לא, זה... קודם כל קרה פה דבר מאוד בסיסי, שמתן מומחה אליו, כי הוא היה שר שטיפל בזה. רחל, יש לו שני תפקידים. אחד, כשקורה משהו בהפתעה, הוא הראשון שצריך להיות מוכן, כי תפקידו להתכונן, והשני, אחרי זה הוא יכול גם לתת את התנאים לבנייה של מטה וטיפול, נכון? כשלומדים מה קורה. מאחור. אנחנו עכשיו מאחור? במקום שכבר עברו כמה חודשים, ולכן אנחנו לא, מעבר לברירת המחדל. כשאין לך שום ברירה, אתה לוקח את החיילים שהולך לבני ברק. עכשיו יש מאחורינו 4-5 חודשים, לפנינו כמה חודשים טובים לפחות, שאולי יגבירו את הבעיה בצורה חדשה. יש אפשרות ללמוד את העניין על בסיס הידע שכבר קיים, ולזה לבנות משהו, וזה ממש לא... הצבא יכול לסייע,
אבל לצבא אין את המיומנויות. לראשי מועצות יש פה הבנות ברורות של השונות הבסיסית של כל עיר ועיר, כל מקום, וצריכה להתארגן פה התארגנות שתפורה לעניין. רק שורה תחתונה אני אגיד ככה, סתם כאמירה נחמדה. טולסטוי מתחיל את אנה קרנינה במשפט, כל המשפחות המאושרות מאושרות בדרך דומה, כל המשפחות האומללות, אומללות כל אחת על פי דרכה. כל אחת על פי דרכה. אותו דבר נגיד, כל המצבים השגרתיים בין מדינות דומים, מצבי החירום הם ייחודיים, כל אחד על פי דרכו. ויש פה מצב חירום שלא היה כדוגמתו, בין היתר גם בעבר היו מגפות, אבל לא בעידן גלובלי. הגלובליזציה הופכת את האירוע לחסר תקדים. וכאן צריך למצוא למידה חדשה ורלוונטיות חדשה. כל מה שאני רוצה להוסיף, זה שהממשלה צריכה לבנות גוף שיעסוק בעניין הזה, ידווח לה, יביא להמלצות בדיוק כפי ששנים עסקנו בנושא הזה. מאז מלחמת לבנון השנייה, גם ראש הממשלה נתניהו, גם ראש הממשלה אולמרט, בנו את הגוף הזה, השקיעו בו כסף רב מאוד, בנינו מערכות איך לפעול, צריך פשוט לשקם את זה ולהתחיל לפעול בצורה שיטתית, למרות כל הכאוס שנמצא בעולם כולו. זה לא מונע מאיתנו, זה לא חוסך מאיתנו את הצורך להתארגן לזה כמו שצריך. לצערי, עד הרגע הזה, עד עכשיו, שמחליטים מי יהיה שם הפרויקטור במשרד הבריאות, זה לא פותר את העניין. זה פותר לה את הבעיה במשרד הבריאות. זה בעיה לאומית שיתפל בה ברמה הלאומית. וזה לא קורה עד הרגע הזה. אוקיי, אז אני באמת רוצה להבין משהו שאני חושב שגם הצופים בבית, גם אני וגם אתם, אנחנו מסכימים שצריך להיות גוף לאומי שיקח את המושכות. אני מבין נכון, גרשון? ברור. אוקיי, ומי לדעתכם צריך לעמוד בראש הגוף הזה? איש צבא שיש לו ניסיון בניהול מערכת? אין מקום לאיש צבא. האיש הנכון. הוא יכול להיות איש צבא. השאלה אם הוא יהיה פרזנט או שהוא יהיה באמת בפועל? לא, השאלה הגדולה במצבי חירום, וזה גם מה שלמדו אנשים כמו אפרים לאור, זה אמון בקבלת ההחלטות בטא, של ההנהגה. בטא. והדבר הראשון שצריך לעשות, וזה חוזר לדיון הראשון שלנו, אמון ואחדות. אחדות היא עניין קריטי, כי במקום כזה שדורש אמון במקבלי ההחלטות, ובלי האמון הזה זה עניין שאין יכולת להוביל מעשים, אז אין גם מוצא. מבחינה זאת, מי שצריך לעמוד במקום כזה זה איש שמבין שהעם מבקש איש אמון. אז קודם כל, עניין האמון זה משהו שמדברים עליו הרבה, שהאמון ישחק באיש הזה או בגורם הזה, ואנחנו לפחות לעניות דעתי באמת צריכים להחזיר את האמון של הציבור במקבלי ההחלטות, ולא משנה מי אלה יהיו, אם זה איש צבא או גוף לאומי שהממשלה תחליט עליו. אני בעד זה, אני מניח שגם הצופים, אבל בסופו של דבר רק אתם בבית מחליטים. וגם הרבה ענווה, שלא יבטיח הבטחות שווא. שיבוא ויגיד, חברים, להיות מחובר למציאות. עומדת בפנינו בעיה, כמו שאמר צ'רצ'יל, לפנינו עידן קשה שהוא הבטיח דם, יזע, עמל ודמעות. וזה מה שצריך לומר עכשיו. שאתה מדבר איתו כרגע, שהיה מופקד על הנושא הזה בדיוק. ומכיוון שאחרי זה התברס, השר הזה לא יודע לתת כל מיני צ'ופרים, התפקיד הזה רק נהנה. בגלל דברים פוליטיים אתה אומר חייב שזה להיות סביב שולחן הממשלה שר שחושב על חירום בלבד. שהיה צונאמי ביפן, בפוקושימה, אני הייתי השר, נסעתי לשם לראות איך הם לומדים ומה הם עושים, למדתי הרבה. יש שם אחד שמופקד על חירום, הוא לא עוזב את טוקיו כל תפקידו. כל משך תפקידו הוא גר בטוקיו, הוא לא עוזב אותה, שם יקרה משהו. אצלנו, אם היה שר כזה, בדצמבר, שזה התחיל בווחן, הוא היה מתחיל לשאול שאלות, ונוסע לשם, ולומד את העניין. אני באמת מקווה שיגיע באמת מי שאתם מכוונים אליו. כשהוא היה חוזר מווחן, הוא היה אומר, רבותיי, בתי זקנים או בתי אבות הם נקודת תורפה, בואו נטפל בהם. כמה יש בארץ? 700? לטפל בכל ה-700, לא עכשיו להיזכר, לטפל מיד. אני מקווה באמת שיוכלו לעשות את זה ולמצוא בעצם את הגורם הזה, כי אנחנו רואים שגם אם בח בא, הארץ היא בעייתית, זה קצת לטפל בה. הרי מאיפה הגיעה המגפה? הגיעה מחוץ לארץ, לטפל בזה. את זה כבר היו ידידים בסוף בינואר. אני אשמח מאוד שכמו בתוכנית הקודמת, לתת את ההזדמנות של המסר הישיר לצופים, 30 שניות מסר אחד, שאתה כן רוצה להעביר אליהם. המסר שלי הוא ברור. אנחנו, עם ישראל כולו במבחן. אנחנו אחת האומות הבודדות שיודעות להתמודד עם מבחנים כאלה.
אני סמוך ובטוח שנדע לעשות את זה גם במבחן שאנחנו נמצאים בו כרגע. זה תלוי בכל אחד ואחת מאיתנו, בכל פינה ובכל מקום. הכי נוח זה לבוא בטענות כלפי מעלה, זה הכי קל, ובהרבה מקרים זה גם נכון. כל אחד מאיתנו שיעשה הכי נכון בסביבה שבה הוא נמצא, ואנחנו נתגבר על זה. אוקיי, אז הדברים האלה מאוד ברורים. בסופו של דבר, האחריות היא של כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו בעצם מרכיבים את כל החברה הזו, ואנחנו צריכים להתחיל מעצמנו. זה מה שאתה אומר. ומבחינתי... אני רוצה שתגיד את זה באמת גם לצופים, גרשון. 30 שניות של סיכום, מילות סיכום שלך. זה נכון, והעניין של שאיפה לאחדות היא עניין פרקטי. זה לא סוג של דיבור של ערכים. הפרקטיקה אומרת שאנחנו מצפים גם מאלה שיכולים לעשות רווח פוליטי ממצב של אוזלת יד של גוף כזה או אחר, לראות את חובת האחדות כחובה נעלה בשעה שירד גורל, שהיא תקבע את עתידנו לעוד הרבה שנים, ולא נוכל לחזור אחורה ולתקן את מה שהיום אנחנו נקלקל. תודה רבה רבה לך. אני רוצה להודות לשניכם. אתם הגעתם לשתי תוכניות שלנו, אתם נעמתם לנו מאוד. אני לוקח את המסר של האחדות, את המסר של האחריות העצמית, ומנסה להביא אותו אליכם הצופים, הצופות. אנחנו כמובן ניפגש איתכם שוב. אנחנו סיימנו את תוכנית האימות להיום. אני הייתי רובי יונה, ואנחנו ניפגש בקרוב שוב.